אנחנו בשם כל ההורים שכולים חתמנו על התלונה נגד הרשלנות פושעת שאנחנו חושדים בה. יאמר לזכותם של התחנה ושל סגן מפקד התחנה שהיו נחמדים ואדיבים ופינו לנו מקום בזמן. אנחנו מקווים שכמו שהתייחסו ברצינות אלינו, כך התייחסו גם לתלונה שלנו נגד רונן בר, ראש השב"כ, שיפריכו סוף סוף את כל הטיעונים, יעזרו לנו למצוא את האשמים, והוא בראשם על כל מה שקרה לנו ב7 באוקטובר. אני אברהם רווח, אבא של רב סרן גבירצ'ון רווח, חטיבת הנח"ל השם בקדמות שנפל לפני 7 חודשים. אנחנו בתחנת הירקון מגישים תלונה נגד רונן בר על אחריותו במחדל 7 באוקטובר. כל העניין שהוא ידע מהנושא הזה הרבה לפני המתקפה עצמה. אנחנו לאט לאט מגלים על המרגל ועל כל מיני דברים אחרים שבעזרת השם יתגלו בקרוב, אני מקווה. אנחנו רואים ברונן בר כנושא הראשי במשבר הזה. הוא צריך לתת את הדין על כך בפני משפט צדק. אנחנו הגשנו את התלונה. התלונה היא התקבלה. הגשנו את